שלום, ברוכים הבאים להצגת הפרויקט פוקר נועה. כעת נציג כמה בעיות, הכאבים שאותם פרויקט שלנו בא לפתור. בעיה הראשונה היא ששחקן בודד לא יכול לשחק ללא שחקנים אחרים, ואת זה אנחנו רוצים לפתור. עוד בעיה היא קושי בלמידת המשחק ורכישת ניסיון. בעיה נוספת היא משחק מרחוק. לא ניתן לשחק פוקר ללא קרבה פיזית. בעיה נוספת היא אנליזה של סטטיסטיקת המשחק של השחקן. כעת אור ימשיך אותי. אוקיי, אז נראה עכשיו הרצה של הפרויקט שפותר את הבעיות שדיברנו עליהן כרגע. אז זה מסך הלוגין, דרכו אנחנו מתחברים, ניתן לראות את לוח המובילים, ה-Hall of Fame. אנחנו נראה את השחקנים המובילים מתוך כלל השחקנים הרשומים. ועכשיו נוכל להתחבר ליוזר שכבר קיים במערכת. כאן ניתן לראות את מסך הלובי של השולחנות, דרכו אפשר לבצע שלל אופציות. אופציה ראשונה היא לראות את הסטטיסטיקה של אותו שחקן. אפשר במסך הזה לראות כל מיני דאטה כגון שחייה גדולה ביותר, win-lose ratio ועוד סטטיסטיקות נוספות. כשנרצה נוכל להצטרף לשולחן כספקטייטור משקיף לפני שנרצה לשחק. כעת אין משחק רץ, אז אנחנו לא רואים כלום. עכשיו נוכל להתיישב אם נרצה בעזרת כסף. המשחק לא יתחיל מכיוון שהוא מתחיל רק כאשר יש שני שחקנים או יותר ישובים. אז נעבור עכשיו להרצה זריזה מול בוט המחובר לבינה מלאכותית, כאשר נאור ייתן הסבר רץ על משחק הפוקר. אז כעת אני אוסיף בוט. כרגע בגלל שיש לנו שני שחקנים בשולחן, אז המשחק התחיל לרוץ. בפוקר יש לנו שלושה מצבים, או צ'ק, או רייז, או פולד. צ'ק בעצם זה אומר לא לעשות כלום ולהעביר את התור לשחקן הבא, רייז אני יכול בעצם להעלות סכום מסוים, ופולד זה פשוט לפרוש מהסיבוב. נתחיל בצ'ק. הבוט החליט לעשות לנו all in ולשים 500 שקל שיש לנו בשולחן, בוא נשווה לו. כרגע עושים צ'קים עד לחשיפת הקלפים, וניתן לראות שהג'מיני ינצח אותנו, ובגלל שנותרנו ללא כסף בשולחן, ונשאר רק בוט ללא שחקנים אמיתיים, אז המשחק יסתיים. בוא נשב שוב, אפשר לראות כמובן שהכסף ירד. נעשה עוד סיבוב. וניתן לראות שהוא ינצח אותי. כרגע נעשה סיבוב אחרון עם שני בוטים בו זמנית. צ'ק צ'ק. הוא עושה לי רייז ל-100, אני משווה לו. צ'ק. רייז ל-200, אני משווה לו. צ'ק. משווה לו. ואני אמור לנצח, לכן כל הכסף מועבר אליי. ובגלל שאני אקום עכשיו, ונשארים רק שני בוטים אחרונים בשולחן, אז המשחק מסתיים. תודה רבה, אנחנו היינו נאור, אור והדר, ראשי תיבות של נועה.